אתם, אנשי הפלמ"ח היקרים. עליכם באויבי עמי, בעד מולדתי, בלי כניעה, בלי רתיעה ובמסירות הנפש. אלו הן מילותיה של שבועת הפלמ"ח שהרעידו לבבות בלילות מוארי לפידים ונחרטו על דגלו של הכוח העברי המגויס בשנות ה-40. עם פירוק מטה הפלמ"ח אמר מפקדו הדגול יגאל אלון כי המסגרת פורקה, אבל את הערכים אי אפשר לפרק. ואכן, מילות השבועה, כמו המסירות והמחויבות לעם, לארץ ולמשימה המובעות בה, נטבעו גם בקוד הגנטי של העומדים על המשמר במרוצת הדורות. אני רואה את ביטויה של המסירות ואת המחויבות לארץ ולמשימה גם היום, בדמותו של צבא ההגנה לישראל, שעליו יש לי את הזכות הגדולה לפקד, במפקדיו ובחייליו השומרים על גבולות המדינה, ועל ביטחון תושביה ומבצעים את הנדרש מהם ברוח ובאמונה שאפיינה אתכם. גם אתה, כשאנו עסוקים בפיתוח תפיסות לחימה ובתהליכי בניין הכוח לעתיד, ומנסים לעצב את דמותו של צה"ל לשנים שיבואו, נושאים אנו את עינינו אליכם. הגם שחלפו 70 שנה, כמותכם אנו מבקשים היום להמשיך להתאים ולקיים צבא אשר כמו הפלמ"ח הוא גמיש ודינמי יותר, צבא המסוגל לווסת את כוחו, לרכז את עוצמתו ולהפעילה בנחישות וביעילות מול כל אתגר, בכל טווח ובכל תצורת איום. זהו צבא אשר כמו הפלמ"ח נשאר חוסנו של העם כולו ועמידתו האיתנה מול אויביו, צבא שכוחו בעליונותו המוסרית ובעוצמתו הצבאית, צבא שכמו פלוגות המחץ של ימיכם, יהווה היום את צבא המחץ. וכמו שאומר השיר, שנים יעברו ודורות, גבולות וגשרים ומדורות, לזר לעולם לא יובן מטעם הזמר מוגן. שנים אכן עברו, ולצערי אפשר שאנו, שלא זכינו לשבת עמכם סביב המדורה, לעולם לא נוכל להבין את שלא ייתן את לבכם לשכוח. אולם האש שניצתה לפני 70 שנה, באותו קיץ של 1941, לא הייתה להבת המדורות ואבוקות ההשבעה בלבד, זו הייתה שלהבת התקווה והתקומה של עם שלם, המציב לעצמו גוף לוחם שיהיה לו למגן וחרב. היא התפשטה כשריפה בשדה קוצים, בפעולות השונות של פלוגות המחץ, והאירה את דרכו של היישוב היהודי בלילותיו החשוכים ביותר. האש הזו הייתה רשף רובי הפלמ"ח ונפץ תותחיו, אך גם בא במידה חשובה אורם של הערכים שהיו נר לרגלי אנשיו, לרגליכם שלכם. בארצנו המציאות הביטחונית מחייבת אותנו להיות נכונים ודרוכים לכל איום ואתגר. כך היה לאורך כל שנותיה של המדינה ועוד לפני הקמתה. על כן נדרשים ושוב טובי בנינו להתייצב פעם אחר פעם על המשמר ולבצע את משימת הדור בתורם. וראוי שכך יעשו כולם, דשערכי הרעות והשוויון יבואו לידי ביטוי גם בנשיאה בנטל השירות. במרוץ השליחים התמידי של הארץ הזו, הלפיד המועבר מדור לדור, בוער באותה להבה שבערה ועודנה בוערת בלבכם להבת הפלמ"ח. הגם שבמידה מסוימת ינוקה אנוכי, הרשו לי לפנות אליכם בחג ה-70 להקמת הפלמ"ח ולומר, רעי הפלמ"חניקים. אז רעי הפלמ"חניקים. זכות היא לנו לשאת שבחים לפניו של הפלמ"ח, ופניו הם אתם, הלוחמים והלוחמות, המפקדים והמפקדות. אתם שטבעתם מפקדים קדימה, טובעים לאחור. אתם שהייתם לנו דוגמה לישראל הכי יפה שיש. (מחיאות כפיים)
ברצוני להודות לכם כלוחם וכמפקד זה למעלה מ-30 שנה שגדל על הערכים שהעליתם על נס בפועלכם. מודה לכם גם כבן להורים ניצולי שואה שהובאו ארצה על ידי אנשיכם כחלק ממפעל ההעפלה האדיר שהקימותם, וכבן לאיש גח"ל שפרק שירותו הקצר בפלמ"ח ושותפותו לקרבות הנגב בכלל וקרב ההגנה על המושב תקומה בפרט הפכו לנקודת ציון רבת משמעות במסע התקומה האישי שלו. תודתי האחרונה, ואולי החשובה ביותר, היא כרמטכ"ל צה"ל, צבא המקדש בעשייתו היומיומית את הדרך שבה צעדתם ואת מופת העוז והמוסר שהצבתם. על כל שעשיתם, על כל שלימדתם אותנו, ועל אותה שלהבת נצחית שהותרתם לנו, תודה לכם, צה"ל מצדיע לכם. בנות ובנים יקרים, האמינו לי שכל הסיפורים שהוריכם וסביכם מספרים לכם אין הם צ'יזבטים, אין הם סיפורי בדים, אמת לאמיתי. אילו היה בי הכוח שאולי היה כשהוריכם היו צעירים יותר, הייתי מקים מכם ילמ"ח מפואר. כי עליכם לדעת, בנות ובנים, ואין זו מליצה, אין זו מליצה. כמכבים בדורם, כן הפלמחאים בדורם, ואתם נכדיהם, ניניהם של מכבים ובניהם של פלמחאים. קהל נכבד, התקווה, קהל מבקש לקום.